את יום טוב כלפון, מי שהיה נחשב הימני שבימינה, גם אומר את הדברים האלה, משווה בין מועצת חכמי התורה למועצת השורה. אז איך תיפול הממשלה הזו? תראי, הממשלה הזו אין לה רוב בכנסת, זה דבר שחשוב מאוד להבין. ממשלה בלי רוב בכנסת לא יכולה להעביר חוקים, לא יכולה להעביר תקציב, את התקציב הבא, לא יכולה לעשות כמעט שום דבר. זו ממשלה משותקת שהגיעה לסוף דרכה. מי יפיל אותה? האם הימין הפלסטיני בממשלה או הימין האידיאולוגי היהודי לשעבר שיושב שם? להשם פתרונים, אבל זה יקרה בקרוב. הם לא יכולים להמשיך, הם מתרוצצים שם. כולם מדברים איתנו, כמו עכברים בספינה טובעת שמנסים להבטיח את עתידם הפוליטי, אבל יש להם כנראה קצת זמן, כי עדיין הם לא מיעוט לגמרי, הם פשוט בלי רוב. אז זה יכול לקחת שבוע, זה יכול לקחת גם חודש. אנחנו מטווים אותם למסלול הזה של התרסקות, כי הם כבר בדרך לשם, וזה יקרה בקרוב. זה יכול לקרות על ידי שאורבך יבין פתאום שאי אפשר יותר, שגל הטרור הזה לא מאפשר יותר להסמך על חבורה כזו. לא יכול להיות שחברה בחירה בקואליציה אומרת שהאינטרסים של מדינה זרה חשובים לה יותר מהאינטרסים של מדינת ישראל. אלה דברים בלתי נתפסים. הביזיון הזה שהיה היום, שכולם יושבים וממתינים למוצא פיה של מועצת השורה, זה דבר שמתי שהוא יחלחל לאנשים שהיו בעבר ציונים, שבעבר אהבו את הארץ, והם יבינו שההיסטוריה לא תסלח להם, זה ייזכר להם לדיראון עולם.